מותר לעבוד בזמן שאני תלמיד ישיבה? יש הבדל עם העבודה בזמן הרשמי של הישיבה בבין הזמנים או בבין הזמנים? האם יש הבדל בין עבודה מסודרת עם תלוש משכורת לבין עבודה שמקבלים את הכסף במזומן? כמו לעבוד אצל השכן וחוץ. כמובן, בגמרא זה לא כתוב, אלא זה חוקי המדינה. חוקי המדינה כידוע מחייבים. מדין מלך, שמלך זה לאו דווקא מלך, אלא כל מנהיג מוסמך ומוסכם, כמבואר בשו"ת משפט כהן בתשובה ארוכה. ובסוף יש מקורות שרשם רבינו הרב ציודה, שהסמכויות הכלליות של המלך זה לכל מנהיג, לא סמכויות פרטיות שאין, אסור לרכב על סוסו, דברים כאלה. הן מדין דינה דמלכותא דינה, שזה גם בחוץ לארץ. אתה גר באנגליה, אז תציית לחוקי אנגליה. לא מוצא חן בעיניך, עזוב את אנגליה. אם כי יש מחלוקת ראשונים, אם בארץ ישראל אומרים דינה דמלכותא דינה, כי אי אפשר לומר לי, לא מוצאים חן בעיניך החוקים, תלך. מה תלך? זה הארץ שלי. זה לא ארץ ששייכת לראש הממשלה או למנדט הבריטי. אז זה מחלוקת ראשונים. אבל אומר החתם סופר שהמחלוקת היא לגבי הטבות אישיות של המלך. שאני משלם כסף כדי שיבנה לו ארמון. אבל אם זה תמורת, נגיד, מיסים, שעל ידי המיסים משרתים אותי, אז לכל הדעות אני חייב בחוקים האלה. זה לא הולך לכיס של מישהו, זה שירותים של המדינה. אבל גם חבר כנסת מקבל כסף. זה גרושים לעומת איזה תקציבי המדינה של איזה 100 מיליארד. לכן, אם זה חוק שמתייחס לדברים שאני מקבל, אני צריך לשלם. וזה כולי עלמא לא פליגי. דבר שלישי, טובי העיר. כמו שאם אתה גר בעיר, אתה כפוף לטובי העיר. טובי העיר לאו דווקא שהם הכי טובים, אבל הם נבחרי העיר. בבא בתרא, דף ח', ט', י', אתה חייב לציית. הוא הדין טובי העיר, הוא הדין טובי המדינה. אמנם כתוב בגמרא שתקנות טובי העיר, הם צריכים אישור אדם חשוב, כלומר תלמיד חכם שממונה על ענייני העיר, כדי שיראה שאין עוולה. כי אם טובי העיר יחליטו שמישהו ג'ינג'י ישלם פי שניים מיסים, בוודאי שזה עוול. אבל כל זה נאמר אם יש חכם חשוב. תשובת הרב משה פיינשטיין, אבל אם לא מינו,
אז לא צריך אישורו, כי הוא לא קיים. מכל שלושת הסיבות האלה יחד, וכל אחת לחוד, צריך לציית לחוקי המדינה. אלא אם כן, הם נגד התורה. נגד התורה, גם אם מלך אומר דבר נגד התורה, אסור לשמוע. רמב"ם הלכות מלכים פרק ג'. אפילו דוד המלך, הרי זה הסיפור שדוד המלך נתן הוראה, וזה לא היה נכון, אבנר בן נר, יואב בן זרויה, סיפור שני. גם מלך, כי דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים, נוסח אחר, דברי הרב ודברי העבד, דברי מי שומעים. אבל עד היום הזה, הכנסת לא חוקקה חוק אחד נגד התורה. כלומר, להכריח אדם לעבור על התורה. היא חוקקה חוקים שמותר לחלל שבת. אבל היא לא חוקקה חוק שאסור לשמור שבת, ושאתה חייב לחלל שבת, ושאתה חייב לאכול טרף. אין חוק כזה. לא מכריחים אותך לעשות אף עבירה חוקי המדינה. אם כן, כל החוקים האלה הם חוקים של המדינה וחייבים לקיים. שתלמיד ישיב אסור לו לעבוד, גם בין הזמנים אסור לעבוד, עם תלוש, בלי תלוש, מזומן, לא מזומן, שכן, כן, לא. כל עבודה שרגילים לקבל עליה כסף, אסור לתלמיד ישיבה לעבוד, גם אם הוא לא מקבל כסף. כמובן, השכן אומר, אתה יכול לשמור לי על התינוק שתי דקות? אסור. זה הבל. על זה לא מקבלים כסף. אף על פי שהחוקים האלה הם לא נורמליים, הרי בין הזמנים הם אלה לא לומדים, אז מה אתה רוצה? זה בכלל המקור של בין הזמנים. בגמרא ברכות דף ל"ה עמוד ב', שאמר, לא זוכר מי, אביי לתלמידיו, בבקשה, לא לבוא לישיבה חודש ניסן וחודש תשרי, וההסבר הוא כדי לעבוד. הרי ממילא יש חגים, אז לומדים פחות, אז אל תבואו, תעבדו, ומחודשיים האלה של עבודה תוכלי לפרנס את המשפחה. אחרת יצטרכו פעם להיעדר פה, פעם להיעדר שם, כדי להביא מזון הביתה. אז עדיף לבטל חודשיים, וזהו, ושאר הזמן לומדים. אז מה אתה רוצה מהתלמיד? ואם זה לא בזמן, באמצע הסדר, ואם. לכן החוק הזה הוא טיפשי, אבל אנחנו מבינים למה חוקקו את החוק הזה. כי כל כך הרבה רימו ושיקרו, ושזה לא יאמן. אז בסוף עשו חוקים כאלה קשוחים, ואפילו מכריחים אותך לחתום עם עורך דין וכן הלאה. מה, לא סומכים עלינו? לא, לא סומכים. כי כל כך הרבה מרמים. זה לא יאמן, הדבר הזה. לכן, חקקו חוקים מורחבים, וחוקי מדינה כידוע, אתה חייב לקיים גם אם הטעם לא שייך, לא פלוג. עיקרון ההכללה. אני יכול לעבור את הכביש באור אדום, אין אף רכב, לא. אבל אין רכב, לא. אם היו רוצים שתעבור, היו עושים במקום אדום מהבהב. אז אתה יכול לעבור. לא עשו מהבהב, לא. אז הם טיפשים. יכול להיות שיקר, יכול להיות שלא. חוקי התחבורה בארץ הם על פי דגם בינלאומי. ואם אנחנו לא נציית, אנחנו יוציא אותנו מן, לא יודע,
הארגון הבינלאומי של בטיחות בדרכים, לא יודע מה. זה אמות מידה בינלאומיות שנחקרו הרבה פעמים. אז אדם בשתיים בלילה, הוא אומר אין אף רכב, חוצה את הכביש, ובסוף הוא נהרג, קוראים לזה חכם בלילה. אז אל תתחכם וכולו. אותו דבר פה, יש מין לא פלוג. אז ממה אני אקנה משחת שיניים? אני לא יודע ממה תקנה משחת שיניים, אני לא יודע. אי אפשר לעבור על החוקים. הסברה אומרת שאם אתה עובד בין הזמנים והתפסו אותך, מסתבר שלא יענישו אותך. אבל זה לא היתר, זה רק נבואה. זה נבואה, לא פוסקים על פי נבואה. זה נבואה שמן הסתם לא יענישו אותך. אבל אני נשוי ואין לי כסף ואין לי גבר, אז אני מי. תלך ללא יודע מי, לקצין העיר, תבקש אישור לעבוד יום בשבוע, חצי יום בשבוע, או ההורים שלי עניים, אז זה. תלך, תקבל אישור מהצבא, לא יודע איפה, תקבל אישור. אם אדם הוא צריך, אם לא, אי אפשר. יכול להיות מה שאפשר, שתלמיד, גם רווק, יקבל מלגה. אין איסור לתת לרווק מלגה. אגב, גם הרווקים מקבלים מלגה. היום המון רווקים קיבלו מלגה. יטריות, עוף, וכן הלאה וכן הלאה. הרבה. אבל אפשר גם לתת כסף. אז יכול להיות, בתנאים מסוימים, אתה יכול לעבוד בישיבה ולקבל מלגה. לא לעבוד בזמן הסדר, בין הסדרים. אני יודע איך זה בדיוק, צריך לשאול במשרד, מה תעשה בישיבה, אני לא יודע, תצבע את הקירות, אפשר אופן כזה. אבל אחרת, אני לא בקיא בחוקים, אבל מה שהחוק אוסר, החוק אוסר, נקודה. תראה, מה שהמדינה לא עוקפת, זה לא תמיד סימן שהיא מסכימה. לפעמים כן, לפעמים לא. לפעמים היא לא עוקפת מחוסר כוח אדם. אבל היא מתנגדת לזה. אבל אין לה כוח אדם. אין מספיק שוטרים, ואין מספיק שופטים, ואין מספיק. מצבת השוטרים במדינת ישראל, היא חצי ממצבת השוטרים בכל מדינה מערבית. היא לא יכולה לטפל בכל. ולפעמים היא לא עוקפת, כי איך קוראים לזה? אין עניין לציבור וכו'. אז תשנו את החוק. זה לוקח זמן וכו' וכו'. אז אם זה ככה, איך קוראים לזה? זה הסכמה מכללה. גם בגמרא לפעמים, יש שלושה ביטויים. שאלו את הרב, מותר או אסור? לפעמים הרב אמר, אסור. לפעמים הרב אמר, מותר? לפעמים הרב לא אמר כלום. ולפעמים אם שואלים אותו, הוא אומר אסור. אם לא שואלים אותו, הוא לא אומר כלום. יש לגבי הלכות, שהן שנויות במחלוקת וכו'. אז גם בהלכה יש דבר כזה. אז גם על חוק יכול להיות, שהם לא עוקפים, אבל לפעמים הם עוקפים. אנחנו יודעים שלפעמים הם תופסים תלמיד ישיבה ועושים לו את המוות. וזורקים אותו, ומכניסים אותו, וכונסים אותו. מה זה כונסים אותו? כונסים את כל הישיבה. מה? על ההימצאות בישיבה, כונסים, אנחנו יודעים
שיש ישיבות שיצטרכו להחזיר מיליון שקל, 2 מיליון שקל, בגלל שלא הייתה נוכחות. אז זה לא הנושא הזה, זה נושא שכן. לכן אני אמרתי שאם אדם הוא עובד בין הזמנים ויתפסו אותו, סברה היא שלא ינישו אותו. אבל זה סברה. אי אפשר להיות בטוח. וגם אי אפשר להיות בטוח שזה הסכמה. במיוחד שחוק הגיוס של תלמידי ישיבה הוא כל הזמן בוויכוחים ורוצים לבטל וכן לבטל והסכמים קואליציונים. לכן לא בטוח שאפשר לסמוך על זה. על סמה, על מה? שמותר לעבור על החוק? לא. שאם הוא יעבור לא יעשו לו צרות. אז זה באמת מצב בלתי אפשרי. אבל מה נעשה? ממה הוא יתפרנס? הרווק הוא לא רוצה כסף מן ההורים. הוא רוצה להתפרנס לבד. ונשוי. הוא לא... אין לו מספיק. לא מה יעשה. מכירים. אגב, לעבוד במזומן צריך לדעת. לא כל עבודה מותר על פי החוק לעבוד במזומן. יש עבודות שחייב להיות תלוש מסודר. גם זה אני לא בקי בפרטים, אבל לא כל דבר אפשר לעבוד במזומן. במיוחד, אדם הוא שוטף מדרגות, נופל במדרגות, שובר את הרגל, מי ישלם? זה הרבה כסף, טיפולים, עניינים, דברים. הוא ישלם, קופת חולים תשלם, המעביד ישלם וכולו. וצריך לדעת שא', יש עבודות אסור בלי תלוש משכורת, אפילו אם אתה עובד שעה, ויש עבודות שלא כדאי בלי תלוש משכורת. כי אם קורה משהו, מה תעשה? לא, אני שומר על התינוק של השכן. ואם הארון ייפול מהקיר על הראש, אחרי יהיה לך פצע, מי ישלם? טוב, עד כאן פרשת הכסף. מאדם צריך לשלם מס הכנסה. ויוצא שאם הוא יעבוד, יצא לשלם מס הכנסה. הוא לא יכול להעלים את זה. כאילו איך... יוצא שהוא יכול גם לגזול, כאילו, הוא יכול לי? לגזול. אם הוא מקבל תלוש, הוא יכול לגזול. אם הוא עובד במזומן, הוא גוזל מס הכנסה. אבל אתה לא... זה אם הוא עובד סף מסוים. אם הוא עובד גרושים, הוא לא חייב מס הכנסה. ומכאן, גם הנוכחות בישיבה. ודיברנו על זה 1,000 פעמים. יש ישיבות שנכנסו כנסות גדולים מאוד, בגלל שתלמידים לא היו בישיבה. בשביל זה לא צריך כנסות. בשביל זה צריך ריבונו של עולם, שאומר שצריך ללמוד בשקידה. והשקידה שיש בישיבות, אם אפשר לקרוא לזה שקידה, זה בדיחה. כי בין הזמנים חודש וחודש 20 יום. זה יוצא 70 יום. 80 יום. יום שישי אחרי הצהריים לא לומדים. עוד 20 יום. מוצאי שבת יש שלא לומדים. שבת יש שלא לומדים. חתונה לא לומדים, וזה לא עושה, ברית מילה וזה, לא לומדים ולומדים. בסוף אדם, מתוך שנה, הוא לומד חצי שנה. אז למה הוא צריך עוד להתבטל מעבר לזה? גם על בין הזמנים, המערל צועק והמשלט צועק, שאין דבר כזה בין הזמנים. אבל בסדר, נו, איך אומרים? על הראשונים אנחנו מצטערים. אדם עובד, הוא מקבל יום חופש לחודש, 12 ימים בשנה. אם הוא ברמה יותר גבוהה,
18 וכולו. אבל אין בן אדם במדינה שעובד, שמקבל, לא יודע, 100 ימי חופש בשנה. זה טירוף. אם יעשו חשבון של כל מה שלא לומדים בישיבה, זה יותר מ-100 ימים. אולי 120, אני לא יודע. זה טירוף הדבר הזה. אז אדם צריך ללמוד בשידה. קשה לי ללמוד. תלמד דברים קלים, תלמד חומש רש"י, תלמד חוברת עיטורי כהנים, לא יודע מה, להבדיל בין עיטורי כהנים לחומש רש"י. אבל זה ביזיון שאי אפשר לתאר הדבר הזה. אני צריך להתאוורר, וכשתעבוד גם תצטרך להתאוורר. אם תתאוורר, יבררו אותך לגמרי. אף על פי שבארץ, גם בעבודה, יש הרבה בטלנים. הוא בא לעבודה, אבל הוא לא עובד. פעם, כשהייתה ילדה, אשתי עבדה עם אחיותיה בחופש, כשהייתה תלמידה בבית ספר, באיזה משרד של איזה, של המדינה, היא אמרה, אנשים לא עבדו. אנשים התבטלו כל הזמן, אבל היה אחד תורן בשמירה, שאם בא מנהל, כולם עובדים. אז כיוון שהם היו, הם עשו בדיחה לבן אדם, שהיה לו תיק עבודה. כשהוא לא ראה, הם רוקנו את כל התוכן, שמו אבנים, עבר חודש, הוא לא שם לב. זאת אומרת, הוא לא פתח אפילו פעם אחת את התיק שלו. אז גם שם יש בטלנים. בארצות הברית אין בטלנים. מי שמתבטל, זורקים אותו. מיסטר תומפסון, התקבלת לעבודה? העבודה מתחילה ב-8. אתה מגיע ב-8:05, מיסטר תומפסון. למחרת 8:05, מיסטר תומפסון. החוצה. גמרנו. אתה רוצה לעבוד או אתה רוצה להתבטל? צריך לעבוד, אבל לא תהיה כהנת כפונדקאית. מה שאדם עובד, צריך יותר מסירות נפש לעבודה, ללימוד. כמו שאמר הרב יוסף יעקב מפסישך. ככה קראו לו? היהודי הקדוש. רבי יוסף יעקב מפסישך. תלמידו של רבי, מה? יוסף? לא, זה רבו, הרב שמחה בונים. הוא אומר, למדתי את זה מפחמי. אני קם בבוקר מוקדם, הוא אומר, ללמוד. ב-6. פותח את החלון להתאוורר, הוא בוינג, בוינג. זה לא יכול להיות. הוא יותר מוסר את הנפש בעבודה מאשר אני בתורה, גם ב-5. פותח את החלון, בוינג, בוינג. 4, בוינג. 3, 2, 1 בלילה. מי הוא יכול לעמוד בזה? הלך אליו ואמר, תגיד אדוני, אתה לא ישן אף פעם? אני רוצה לישון, אבל הבעיה היא כזאת. מולי יש רב אחד שלומד תורה, רואים? הוא פותח את החלון ומדליק את האור ולומד. הוא סתם לומד, לומד. אני עובד, רציני, לפרנס את אשתי. זה לא יכול להיות שהוא יקום לפניי. טוב, אז צריך להיות רציני גם בעבודה, גם בתורה. זה לא רציני. אדם צריך לשקוד יומם ולילה. הוא חולה, הוא חולה. הוא מתחתן, הוא מתחתן, הוא חולה אהבת אשתו, הוא מתחתן, הוא מתחתן, בסדר. הולך לחתונה, אמרנו, חתונה, להיות שם שעה, מקסימום שעתיים. בדקתי בפוסקים עוד פעם, הקידושים חלים, זה בסדר. אבל צריך לשמח חתן וכלה, הוא שמח, הוא שמח, אל תדאג. אתה הולך לא כדי לשמח אותו, לשמח את עצמך. אז זה בסדר, אפשר לרקוד שעה, שעתיים, להשמח את עצמו.
אבל זה בלתי אפשרי. וזה, ההיעדרויות, זה קטסטרופה הדבר הזה. אדם צריך להיות רציני, לבוא בזמן, רציני, מזל שיש צבא. שם אדם לומד לא להיעדר. חייל עולם לא היית בשמירה, זה היה בין הזמנים. בין הזמנים. בין הסדרים. וזה טוב. מי רצה לשאול שאלות? שכחתי, היה סיפור פעם. היה תלמיד בישיבה שלנו, שנהדר הרבה זמן. הלך לטייל. א', כי זה מצווה לטייל. ב', כדי להתברר. ג', מה יש? ד', לא יודע מה. אבל כיוון שהיה מעורב בתאונה, אז הצבא עלה על זה, וראשי הצבא התעצבנו. מה התלמיד נהדר והולך לטייל סתם? והודיעו שהם סוגרים את האישור שלנו לצבא, ולא רק לנו, אלא לכל הישיבות הגבוהות, כי כולכם רמאים. אז אני זוכר, ישבנו אצל רב אברום, היו כמה אלופים, היו ראשי הישיבות, והיה לי מאוד לא נעים, והתווכחו, בסוף רב אברום צעק עליהם, ונזף בהם, כמעט הרג אותם, אז הם התקפלו. אבל הם אמרו, אמרתי, מה אתם רוצים ממני? אני יכול לעקוב אחרי כל תלמיד? אמרו לי, אבל זה, אמרו ראשי הצבא, הוא לומד תורה, חלק מהתורה זה להיות מוסרי, זה לא להיות שקרן, זה לא להיעלם, זה לבקש רשות מרבותיו, ולא זה, זה מה שאתם מלמדים בישיבות שלכם, להיות רמאים. טוב, בסוף, כיוון שרב אברום צעק עליהם נסוגו, אבל הם אמרו שאם זה קורה, חייבים לדווח וכן הלאה וכן הלאה. מה זה לדווח? למחוק את התלמיד מהרשימה. פעם היה גם תלמיד, אני זוכר. הוא היה נהדר, כן לא. הוא היה עושה פעילות פוליטית, כי הוא היה כחניק. לא אכפת לי שמישהו יהיה כחניק, כל אחד יהיה מה שהוא רוצה. אבל לא בזמן הלימודים. יום אחד, באים שניים מהשבק, אומרים לי, התלמיד הזה, הוא כחניק, כן. מחר הוא עומד לעשות פיגוע. כן. אז למה אתם מספרים לי? זה יסבך את כל הישיבה. אז אנחנו ממליצים לך למחוק אותו מהרשימה. אמרתי, תודה רבה. לא יודע, אני לא הייתה דרך להשיג את התלמיד הזה. מחקתי אותו מהרשימה, באמת למחרת הוא עשה פיגוע ותפסו אותו. אז למה לא מנעו? כי רוצים שיהיה... זה. אחר כך התראיינתי בטלוויזיה, יש תוכנית כזאת, ב-5, לא יודע איך זה נקרא. אמרו לי בלה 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 בלה. אמרתי, הוא לא תלמיד של הישיבה. עקב פעילותו, הוצאנו אותו מהישיבה. לא אמרתו שזה היה יום לפני כן. שאלו, אבל הוצאנו אותו מהישיבה. חצי שנה אחר כך, באו מהמשטרה, איפה התלמיד הזה? למה אתם זורים אותו? הוא עושה דברים בלתי חוקיים. אמרתי, אבל הוא יושב בבית הסוהר כבר חצי שנה. אתם לא מתואמים? אז זה לא... לא. כל אחד מוסר את הנפש, איש על מחנה, איש על דגלו. עד כאן פינת הסיפורים הלא מצחיקים. כן, מי רצה לשאול? הפטור לגמרי, כי כואבות לו הרגליים או משהו כזה. לא, כי מגיל מסוים הצבא נותן לבחורי ישיבות, מזכיר לבחורי
26, כמה? 24. 24 כבר הוא סמרטוט. אתה יכול לקבל. 24, חיים אותך אם אתה רוצה, ואז אחרי זה... 28 זורקים אותך. אני יודע, השרה חרדה, היא מצווה ללכת לצבא, מה נעשה? זה פה מלכוד. מצווה ללכת לצבא, מצווה ללמוד תורה, מצווה להתפרנס, מצווה לשמור על החוק, אבל זה מלא סתירות. אז יש לי ספר טוב להמליץ למי שלא יודע למצוא דרכו בסתירות. אמנם הוא כתוב בארמית, אבל יש תרגום שמנווט בתוך סתירות ובעיות. טוב. יש אבל רשימות שאפשר להירשם חיסורים, אז למה הרשימות מסורת? החיסורים האלה זה כדי שהישיבה לא תסתבך, שיעשו בדיקה, הם מוכנים לקבל כמות מסוימת של חיסורים. למה? כי מבינים שמדי פעם אחד חולה ואחד אחותו מתחתנת. ואחד הוא מתחתן, יש סיבות. לכן הם סובלים, לא יודע כמה, 10% או משהו כזה. אז לפעמים יש אחד, אף אחד לא מתחתן, אבל הוא רוצה, לא יודע מה, לעשות משהו. לכן הוא מנצלים את זה. אבל לא שזה חוקי. זה לא חוקי, לא על פי התורה ולא על פי החוק. אלא זה כדי להציל את הישיבה שלא תסתבך. וכבר שלוש פעמים כמעט רצו, היו חיסורים יותר מדי, היה על גבול של אחד, אז האחד הזה עזב, כן, לא, שלוש פעמים כמעט. היה החודו של כל, מה זה הכוונה, שצריך להחזיר הוצאות, כספים שקיבלו ממשרד הדתות, בסכומים של מיליונים. אז לכן זה שומר. אבל לא שאפשר סתם ככה להיעדר. צריך להיעדר מסיבה טובה, אמיתית. כמו שפעם, זה גם משרד הדתות וגם הצבא. זאת אומרת, מדי פעם אני מביא את המכתב של ששלחתי מכתב לצבא. בשביל מה מותר לתלמיד להיעדר? אז שם הקצינת. כמו שחייל הוא כולו מסור לצבא, תלמיד ישיבה הוא צריך להיות כולו מסור ללימוד תורה, בזמן שתלמידיו, חבריו הולכים לצבא, אז הוא לומד תורה, הוא צריך ללמוד תורה באותה רצינות שחברו הוא בצבא. זה לא אומר שאי אפשר להיעדר בכלל, גם חייל מקבל חופש לחתונה של אחותו וכו' וכו'. אבל אותו דבר פה. קצינה שצריך לשקוד על התורה, אמרתי, הגיע המשיח, או המשיחה כדי לעשות את זה. ונכון, היא צודקת בדבר הזה. אז זה גם מצד משרד הדתות, שמקבלים כסף, אם לא זה גניבה. זה גם מצד הצבא, שאדם הוא חותם על מסמך בפני עורך דין. ובעיקר בעיני אנוש עולם, אדם צריך לשקוד על התורה. נכון, יש שזה קשה להתרכז, מכירים את הבעיה הזאת, הפרעת ריכוז וקשב. אבל יש פתרונות. גם אם מי שיש לו הפרעת ריכוז וקשב לא ילמד בישיבה, חצי הישיבה מתרוקנת. אלא אדם עליו שקשה לו להתרכז, הוא לומד איך להתרכז. והרבה גאונים, היה להם הפרעות ריכוז וקשב, ויצאו בסוף גאונים גדולים מאוד. ידעו איך לעקוף את הקשיים וכו', וללמוד, ללמוד לפעמים בעל פה, ולהחליף נושא לימודי כל רבע שעה, ולסכם את הלימוד. כל אחד מצא נתיבים איך להסתדר עם זה. טוב, עד כאן עניין השקידה.